אני אסף מאירי, אסף המאלף, מאלף כלבים מוסמך. מאז שאני זוכר את עצמי, אני מוקף בחיות וכמובן בכלבים. יש לי ניסיון רב בחינוך גורים, בחינוך למשמעת ובפתרון בעיות התנהגות. אז איך זה עובד? אני מגיע לבית הלקוח, אני עושה אבחון לכלב, שואל שאלות, ואנחנו ביחד בונים תוכנית אימון לכלב, שתתאים גם לכלב וגם לבעלים. אני מזמין אתכם להתקשר ולתאם פגישת ייעוץ בטלפון 052-525-6152. אפשר גם למצוא אותי בדף פייסבוק אסף המאלף או בערוץ היוטיוב שלי אסף המאלף. תודה ולהתראות.